שלום לכם צופי ערוץ 20, שלום וברכה. אנחנו במגזין העולם היהודי. אנחנו מביאים לכם כאן כל שבוע את הדופק היהודי, את הסיפורים החמים של העולם היהודי, גם בארץ וגם בעולם. אנחנו השבוע נדבר עם אנשים שנמצאים מעבר לים, וגם נדבר על מה שקורה כאן בהקשר של ימים מיוחדים. ואנחנו מתמקדים הפעם עם שני מאורות גדולים שהלכו לעולמם בימים האלה לפני שנים, הלא הם הרב ישראל אבוחצירא, הבבא סאלי, והרב יצחק כדורי, זקן המקובלים, ראש ישיבת נחלת יצחק. אנחנו נדבר גם על נושאים נוספים, אנחנו נהיה מעבר לים, נהיה בהמבורג שבגרמניה, ונשמע מה קורה שם, איך משקמים שם את בית הכנסת יהודי שחולל בהמבורג בליל הבדולח, בימים האלה ממש, לא מעט שנים אחרי שחולל, מקימים מחדש שם את בית הכנסת בהמבורג, ואנחנו נדבר עם רבה של המבורג בשידור שלנו. אנחנו גם נדבר על אל ההון היהודי, שלדון אלדרסון, שהלך לעולמו השבוע, הוא הותיר חותם גדול עם אישיות מרשימה מאוד, שעסקה ועשתה רבות מאוד כדי להעניק מעצמה אל העם היהודי, ולישראל. אנחנו נדבר עם אנשים שהיו קרובים לשלדון אלדרסון מאוד, וראו עד כמה היהודי הזה היה מחובר לעם היהודי. אנחנו גם ננסה לראות איך מתארגנים בצל הקורונה, כמו בכל שבוע, קצת לשמוע איך עם ישראל מתמודד, בתי הכנסת עדיין, אפשר לומר, סגורים, הישיבות סגורות, ואנחנו כמובן נשמע על מה שקורה כאן בארץ וגם בעולם. גם חיסונים לניצולי שואה, יוזמה מאוד מיוחדת וברוכה, נשמע מאנשים שאמורים להתחסן בעולם, כיצד הם רואים את היוזמה הזאת, והאם באמת הדבר הזה הולך לקרות. אז באמת כולנו מאחלים בריאות טובה ואיתנה, ופותחים כמובן עם הנושאים שלנו כאן באולפן. אנחנו רוצים לומר שלום לרב יוסף כדורי, שלום לך. שלום וברכה ולצופים. נכדו של הרב יצחק כדורי, זקן המקובלים, זכר צדיק לברכה, הסתלק לפני 15 שנים, הלך לעולמו, וצריך לומר, הותיר חלל גדול בעולם הזה של קבלה, של לימוד תורת הנסתר. הוא היה בעצם שריד מאוד לדור... בן איש חי. כן, לדור הנפילים והזקנים של חכמי הקבלה. נכון. נכון שאתה אומר שהוא השאיר חלל גדול, אבל ברוך השם אנחנו ממשיכים לקיים את צוואתו, שבעיקר היא הייתה להמשיך את לימוד הקבלה ולקיים את הישיבה עצמה. ברוך השם יש לנו 8 כוללים שביניהם גם לפשט, גם קבלה, וממשיכים. הישיבה של הרב כדור עדיין פועלת בירושלים? פועלת בעוז. הרב עלה בעצם מבגדד, נכון? כן, נולד בבגדד, הוא עלה, ההורים שלו נשארו בבגדד, והוא עלה לארץ ישראל כנער, והיה מצויד במכתב של הבן איש חי, לראש ישיבת פורת יוסף דאז, לקבל את התלמיד החשוב. אני פעם ראיתי את המכתב הזה, צילום של המכתב הזה, וזה נעלם, אבל היה כתוב לקבל את התלמיד הבחור הנחמד שיש לו ידע רב וכדאי להשקיע בו, ובלי המשפחה תטפלו בו. כלומר, הוא קיבל בעצם המלצה מהבן איש חי, מצויד במכתב. מצויד במכתב, לכבוד כאן רבני ארץ ישראל שקלטו אותו לכאן לישיבת פורת יוסף. אז הוא עלה בבגדד באותו נער. בן 15-16, הוא עלה כנער, ואימצו אותו, משפחת שרבני, ימצא אותו, הרב יהושע שרבני, המקובל הרב יהושע שרבני, משפחה מפוארת, שהם ימצאו אותו בשבתות, והם גם למעשה חיתנו את מאור סבי הרב יצחק כדורי, שהכירו לו את מעצבתי זכרונה לברכה, הרבני צרה, ולכן יש לו, היה לו הכרת הטוב. אני זוכר שהיו באים, וממשפחת שרבני, הוא היה אומר לי, תראה, מי שאומר לך שרבני, מיד לפתוח לו. היה הכרת הטוב. היה לו הכרת הטוב גדולה.
ברבות השנים הוא גם החל ללמוד את תורת הקבלה, הוא כבר היה מקובל בנסתר, אבל גם החל ללמוד וגם ללמד. כן, זכה בישיבת פרת יוסף כמובן, בקבוצה של המקובלים דאז, הרב עדס, הרב אפרים הכהן, למד בעיקר גם אצל חכם סלמן אליהו, אביו של הרב מרדכי אליהו, זיכרונו לברכה, למעשה הוא היה המורה העיקרי שלו, בעל הכרם שלמה. כן, אבל בסופו של דבר הוא לא נודע ברבים כמקובל גדול, כאדם שגם יש לו יכולת לתת קמאות ומשתמש ביכולת של... את המומחיות שלו הייתה לצרף את השמות והייחודים לקמיה, הרי מה זה קמיה? שמות קודש שמצורפים לכל עניין ועניין. לרפואה, לזיווג, לבנים. מתי אתם במשפחה, אתם, אורך, אתה כנכד, ממש התוודעתם לכך שבעצם אתם נמצאים לצידו של מקובל גדול? כן, מאז שאני ילד בין 4-5, כי אני בשבילי הוא היה סבא, ופתאום אתה רואה אנשים באים, שואלים איפה הרב כדור, הוא היה גר בחצר עם שירותים בחוץ ומטבח בחוץ, וחדר, ואני הייתי משחק בחצר. והיו הבאים אנשים מכובדים, אני כלב, איפה חכם כדור רגע? ואתה אומר, מה, פה, זה סבא שלי, תיקח אותו, תכניס אותנו. אז כילד, התפלאתי, אמרתי, רגע, מה הם רוצים? והייתי מאזין לשמוע, אז היו באים לבקש, בעיקר אנשים מחוץ לארץ, בהתחלה היו באים, לא יודע איך הם שמעו, והיו באים לשאול על הרב כדורי, ואני הייתי... שומע, ולאט לאט הבנתי שכאן זה לא רק סבא, זה רב גדול שכולם רוצים ממנו את ברכתו, עצה, וכך היה. בשנים האחרונות, לפני פטירתו, אגב, מאוד מעניין לשמוע באיזה גיל הוא נפטר, יש על זה חילוקי דעות גדולים, ברור שזה מעל 100 ו... 13, זה אפשר להגיד ב-100%. 113. כן. כן, גם לפי תעודות מסוימות וגם לפי... אתם יכולים להגיד שזה היה גילו, 113 שנים. הרב ניסים טהרני, שהוא גם מהתלמידים הוותיקים של מאור סבי, כבר קרוב ל-40 שנה, אז לפי סיפור מסוים שהוא סיפר לו, הוא הגיע ל-123. אז בכל אופן, אנחנו יודעים שהוא נפטר בגיל מופלג מאוד. כן, מן הסתם, אם הוא קיבל כנער המלצה מהבן איש חי, שנפטר לפני... 100 שנה, אפילו יותר, אז כנראה שהגיל היה מופלג מאוד. אבל אתם באמת חוויתם את הסבא, כפי שאתה מספר, אבל בשנים באמת האחרונות שלו, לפני פטירתו, הוא כבר היה ראש ישיבה גדול, היו באים אליו להתייעץ נשיאים, שרים, ראשי ממשלות. נכון. אנחנו יודעים שגם שמו היה כמי שבאמת עושה נפלאות. כן. איך, בוא ספר לנו על התקופה הזו. ברור, נכון שהוא באו מכל, כמו שאמרת, נשיאים, ראשי ממשלות, אנשי עסקים חשובים, אבל תמיד הוא היה עם העמך, תמיד מה שעניין אותו. זה שהם באו בסדר, אבל בשבילו זה היה כמו כל יהודי שנכנס. ודווקא היה מעדיף את ה... אני אספר לך סיפור. לפני שבנינו את הישיבה, לפני 35 שנה, הגענו... הישיבה הייתה פה במחנה יהודה, מנחת יהודה. הגענו לבית, הבית היה ברחוב פישל 9, ונכנסים לדירה... הוא רואה שם, כתוב שם, היא רוצה קמיה שלא תפיל, שלא תפיל פרי בטנה. זה היה עם בד, 1.5 מטר על 20 סנטימטר. הוא אומר לי, למה זה פה? למה לא הכנסת לי את זה? הוא אומר, את הדברים האלה אתה תכניס לי מיד. הוא היה כותב קמיה כדי שנשים לא יפילו, והוא ראה בזה חשיבות, הוא אומר, זה דבר ראשון להכניס. כן. זה פיקוח נפש. להציל... הדאגה לזולת ולהציל כן, נשים. כן, ולהציל עוברים. צריך רק לומר שבהקשר הזה, בטח אתה תסכים עם זה, שלא כל אדם יכול להגיע למדרגות ולרמות כאלה. מדובר באנשים שכל כל כולם וכל שנותיהם זה השקעה גדולה בלימוד התורה. קודם כל, לימוד התורה הפשט, מה שנקרא, של התורה. ולאחר מכן הגעה לרמות כאלה גדולות. רמות רוחניות גבוהות, להשגות גבוהות.
גם שמו יצחק, יצחק זה גבורות. בהחלט. וגבורות, אז הוא עבד על עצמו כל הזמן. כן. שנים של תעניות, של סיגופים. של תעניות, של סיגופים, לימודים. של לימוד כל הלילה. ורק, זה... ורק בגיל מופלג מאוד הוא עבד על הרבים. כן, הוא נחלש, הוא מתפלל להימנץ, בגיל מופלג לא, אבל בטח שככה זה הגיע, וגם תמיד מדברים על גדולתו, זה בטוח, גדולתו בפשט ובנסתר. כן. אבל ההנהגות ששאלו אותו, אני אומר, אתם רוצים, מה, מה עם הרב, תספר לנו. אני אומר, ההנהגות, כל כך את ההנהגות, לא לכעוס. אז... מה שאפיין אותו תמיד חייך, תמיד לא, אף פעם לא כעס. מקסימום היה אומר, זו ההקפדה הכי גדולה שלו, הייתה לא להוציא העברות מהפה. ואנחנו ברשותך נצפה כעת בקטע שהבאתם לנו, קטע שבו אנחנו רואים את הרב יצחק כדורי בביקור נדיר, צריך לומר, בארצות הברית, אצל הרבי מלובביץ', ביקור ושיחה בין שני גדולי עולם, שני צדיקים גדולים, שבעצם אומר את הכל. בוא נצפה. פותחים ישיבה ללמוד חבלה ולעשות מעשה. אמן. לא סתם חבלה, אלא מהלכה למעשה, לפלל בעשי הכוונות, הרי הקדוש, רב ושלום, שרעב יעלו שלום, כבר שלחנו כבודו סגורים. ורבשו שרדי גם כן. ועכשיו רוצים להגדיל ישיבה גדולה, לפתוח ישיבה גדולה. בארץ הקודש. עכשיו יש לנו חבר'ה לתן מה שצריך לחכמים. אבל לבנות בניין גדול, אנחנו רוצים לעשות בניין גדול, ישיבה גדולה. וקוראים אותה נחלת ישראל. עכשיו כבודו יברך אותנו שישר מסויח זני. אפשר לשתף גם אסכנזים בבניין הישיבה הגדולה הזאת. גם רוצים לעשות מקום תבילה, מקום תבילה, מקום ישיבה של תלמידי חכמים, גם תבילה למטה. ברכה והצלחה, ושתהיה מכל העניינים בהצלחה רבה, ובניין גדול זה יהיה ההכנה הקרובה לבניין האמיתי של בית המקדש השלישי, בקרוב ממש. יברך אותנו שנצליח. נגמור לכל הבניין. בהצלחה רבה, בהצלחה רבה ומהירה, בתוך ביאס משיח צדקנו בקרוב ממש, ואז ישפיע זה על כל כדור הארץ, מסים להשם של מר, ואם השם כדורי, אז זה צריך להשפיע לרק בארץ הקודש, כי בכל כדור הארץ. ובשרות טובות. אני מראה כבודו, אורך למה ושנות חיים, וגאולה בזמננו הייתי עזרן. זה כלל קדוש, כלל ישראל. ברכה משולשת. יהיה ברכה. ברכה משולשת. בירך השלישי, אזי יהיה הגולה השלישית, בגיבס המקדש השלישי. ובשרות טובות. לא רק על פי קבולה, אבל גם על פי מיגלה. השם יעזור. בשורות טובות, בהצלחה רבה. כן, אפשר לומר שזה באמת מדהים לראות את שני גדולי העולם האלה נפגשים יחד ואת השיחה המיוחדת ביניהם. רואים אותך שם באמצע, ככה עומד רב יוסף כדורי. כן, לכל מקום, אז בטח למעמד כזה, שעד היום שאני נזכר או שאני צופה בזה, זה... מאוד מרגש. זה בהתרגשות. כן. היה ביניהם קשר בין הרב כדורי לרבי מלובביץ'? כן, בהחלט. לפני הפגישה, גם הרבה שנים לפני כן היו מתכתבים בענייני קבלה וכדומה. ויצא שהיינו בארצות הברית לאסוף כסף לישיבה. והסבא, דבר מעניין, באו אנשי עסקים גדולים לסבא, אמרו לו, אנחנו נסדר לכבודו בנפרד להיכנס ביחידות.
לרבי מלובביץ, שאמר להם, לא צריך, באיזה יום הוא מקבל? ראשון? נלך נעמוד שם ונכנס, בטח יכבדו אותנו. יפה. ובאמת כך היה, והגענו, ביום ראשון הרגיל, כמובן ש... והנה, רואים את המצלמה שקלטה את המפגש המיוחד הזה, ואנחנו רוצים להודות לך, רב יוסף כדורי, על הסיפור המיוחד, על הסבא הגדול. וכל עם ישראל, אמן, כן יוצא. הרב יצחק כדורי. בזכות מור סבי, הרב יצחק כדורי, אמן. אמן, תודה רבה. אגב, אנחנו עכשיו נדבר על הבבא סאלי, רבי ישראל אבוחצירא, מן הסתם גם היה קשר ביניהם, חיו באותם שנים. כן, מור סבי נפגש איתו כמה וכמה פעמים. אם אני לא טועה, גם היה הבדל לא גדול בגילים, אבל מור סבי היה יותר צעיר ממנו בכמה שנים. אז הוא כיבד אותו ונסע תמיד לנתיבות. לבבא סאלי. כן, לקבל ברכה, ברכו אחד את השני. ספר מקרה עם בקבוק ערק שהבבא סאלי, זכר צדיק קדוש לברכה, שביום ראשון דלת שבט, פקודת שנתו, נתן למור סבי בקבוק ערק. הסבא לא היה שותה ערק, הוא היה מבקש ממני למרוח את הרגליים, כמו משחה לכאבים. אז הוא מאוד רצה את הבקבוק הזה, ולקח, קיבל את זה מהבבא סאלי, והתפללו מנחה. אז מור סבי ניח את הבקבוק ליד מקום מסוים, ומישהו לקח את זה, כאילו, הוא רצה את הברכה של שתי הצדיקים. כן, מן הסתם. וזה היה לו צער, הבבא סאלי, אין בעיה, אני אביא לכבודו עוד בקבוק, והביא לו בקבוק חדש. אז זה הקשר בין הצדיקים, ואנחנו עכשיו עם, תודה רבה, הרב יצחק כדורי, נכדו של הרב יצחק כדורי, ולנכד של הבבא סאלי, נין ונכד של הבבא סאלי, הרב אברהם בליקשטיין, שלום לך. שלום וברכה. אז אנחנו כאן עם נכדים של רבותינו הגדולים שחיו איתנו ממש בדור הזה, אפשר לומר. אנחנו מציינים עכשיו 37 שנים לפטירתו של האדמו"ר הבבא סאלי, רבי ישראל אבוחצירא. אתם במשפחה, מן הסתם תציינו את זה בצורה מיוחדת השנה, בצורה קצת שונה. בצורה קצת שונה, אמת. אבל צריך לומר שלרבים מאיתנו, השם הזה בבא סאלי גורם ככה לרעד מיוחד ולחרדת קודש. אמת, אני אגיד לכם, באמת, בגדלותו של סידנא בבא סאלי, כמובן, של מרן רבי יצחק כדורי, זכר צדיק וקדוש לברכה, שאנחנו עכשיו עוסקים פה בכבודם, העניין של הפרסום של השם שאנחנו רואים שהתמקד אצל מור זקני סידנא בבא סאלי היה שזה היה בארץ, בעולם, בכל מקום שאתה הולך אתה רואה את הצדיקים האלה ששמם הולך לפניהם. ובאמת אנחנו, כשאני מסתכלן ואני רואה כל בן אדם שנכנס לקבל ברכה, לקבל ישועה, מה שלא היה, תמיד היה לו, היה יוצא, בן אדם היה נכנס עם כיסא גלגלים, קם. בן אדם היה נכנס, אישה בלי ילדים, נפקדת בילדים. בן אדם צריך פרנסה, מקבל פרנסה. פעם אחת, מורי ורבי, הרב מרדכי אליהו, ראשון לציון, זכר צדיק וקדוש לברכה, שאל את סידנא בבא סאלי, איך אתה מגיע למדרגות כאלה? איך כל הברכות שלך מתקיימות? כמה אנשים באים, מקבלים ברכות מרבנים והכל, אבל הברכות שלך מתקיימות אחת לאחת. לא מדבר על רוח הקודש, לא מדבר על המעשים, לא מדבר על הדברים, לא מדבר על כל הדברים שמסתעפים מעבר, אבל רואים בחוש שהברכות מתקיימות. אנשים העידו בפניי שהם ראו. ראו, בן אדם העיד. אני ראיתי בן אדם קם עם כיסא גלגלים, שנכנס עם כיסא גלגלים, 10 שנים לא הלך על רגליו, ויצא ממנו, ובבא סאלי אומר לו, קום, קום, תבוא אליי. והוא פתאום נעמד והולך. ואחרי זה אמר לו, תזרוק את הכיסא גלגלים. איך? אז הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה, אמר שבבא סאלי, הוא שאל אותו, אמר לו מה, תלמיד חכם, יש הרבה תלמידי חכמים. הוא אמר, לא חשוב, לא מזלזל בכבודך, תלמידי חכמים יש הרבה, ירא שמיים יש הרבה, זכות אבות יש הרבה. איך? אמר לו, תדע לך, שתי דברים, שעליהם הקפדתי כל ימי חיי, שזה היה קדושת הפה וקדושת הברית. ומי שמבין, מילה זה בגימטריה פה. שתי הדברים האלה, היה קדשה, היא בעיניים על הדרך. הקדושה מביאה את עשיית יד בברכות. דבר נוסף, יש לנו דבר נוסף, פעם מישהו אחר, לא הרב מרדכי אליהו, שאל. ושאל, ואני חושב שזה מכנה משותף, שאל, מה הגדלות, למה? מה, הבבא סאלי, הרב מרדכי אליהו היה צריך לענות, מחמת כבודו, כן? אבל האנשים, זהו, סתם. אחרי 2 דקות, אמר, אני אגיד לכם חידוש, תשמעו את החידוש. הגמרא במסכת ברכות אומרת, כל השותה מים לצמאו,
מברך שהכל נהיה בדברו. כל מי ששותה מים לצמא או כי הוא צמא, לא בגלל שתקוע לו משהו בפה או שהוא צריך לשתות כדור או משהו, אז הוא צריך להגיד את הברכה של שהכל נהיה בדברו. אבל, אומר, אולי אפשר להסביר הסבר אחר. הרי ידוע שאין מים אלא תורה. אין מים אלא תורה. למה? כי כמו שמים תמיד הולכים ממקום גבוה למקום נמוך, ככה תורה שורה רק במי שמקום נמוך. הוא אומר, כל השותה מים לצמאו, כל מי ששותה מים, לומד תורה, השותה מים שהוא לומד תורה לצמאו לשם שמיים, שהוא לומד תורה לשם לימוד תורה, לא לשום דבר אחר, לא בשביל שקראו לו רב, לא בגלל שיכבדו אותו, לא להשתמש בתגה של תורה, בכתר של תורה, אז כשהוא מברך, שהכל נהיה בדברו. כן. הקדוש ברוך הוא ממלא את דברו. ובאמת כך ראינו, שעשינו מבסע לי, עוד חצי דקה, אמר לי אברך אחד מבוגר מישיבת הנגב, הוא אמר, תמיד היינו מחכים לברכות להיכנס לבבא סאלי. אומר, ואנחנו היינו בחורים, היינו שובבים, היינו עולים על החלונות לראות מה בבא סאלי עושה, והיינו מסתכלים, אתה יושב עם השולחן, ומלא ספרים, ומסתכל, ומעיין ולן בעומקה של ההלכה. אומר, אבל אחרי חצי שעה, שעה שהדלתות היו נפתחות לקבלת קהל, היה לו על הזה שלו תהילים וחוק לישראל. זהו. זה בסופו של דבר. אגב, ראינו את זה אצל הרבה גדולי עולם. אבל הבבא סאלי כבר בצעירותו הגיע לכאן לארץ ישראל, היה כאן תקופה מסוימת, ובסופו של דבר חזר למרוקו. נכון. הבבא סאלי עלה לארץ ישראל, תמיד כל שאיפתו, מאוויו, היה ארץ ישראל. הוא הגיע לכאן לארץ ישראל בשנת 1900, אם אני לא טועה, 33, הפעם הראשונה שהוא הגיע. והוא אכן היה פה, והוא הגיע גם פעם אחת לפני כן, אני לא זוכר. שנות ה-20. כן. נכון. ואז הוא הגיע בשנות ה-30, וישב ולמד עם חכמי פורת יוסף, שם הוא בסתם הכיר את כל ה... הוא פשוט היה יושב ולומד. אף אחד לא הכיר אותו, התרחקו ממנו, הוא גם בא, בדרך הוא עלה על ציונו של מור זקנו, אביר יעקב, רבי יעקב אבו חצירה במצרים, והוא ישב פה, ולמה? כי העול של הרבנות, הרי במרוקו, הם היו... רבנים, הם היו רבנים, צריך לתפקד, והיה להם מחוז גדול, כל מחוז תפילת היה תחת ידיהם. אז זה הכל, מבריתות, בר מצוות, חופות, קידושין, וגם בבית דין היה צריך לשבת. וחוץ מזה, אנשים היו משוועים לדלתותיו לברכות, אז כן, שם היה בורח, ושם יש את הסיפורים שהוא הכיר את זה בהיכרות הראשונה, שהוא היה פה לא רחוק מכאן. זה היה נמצא פה בבית של... הרב של עדת המערבים. כלומר, הוא הגיע כאן לארץ בעצם, היה פה תקופה מסוימת, למד פה כתלמיד ישיבה. לא, היה כבר, כן. והיה אפילו יותר מזה. וחזר חזרה כדי להניג את הקהילה שם במרוקו. כן. הרב, סיפרה לי הרבנית ציוויה אליהו, שהקדוש ברוך הוא ישלח לרפואה שלמה, היא סיפרה שכשהוא הגיע לפה אז אותה פעם, הוא היה נמצא פה ברחוב יפו בבית של הרב שלוש. זה מול מחנה יהודה. וזה ידוע מפורסם שהבית של רב שלוש היה תמיד, היה לה שלט, כל הבא ברוך הבא חוץ מכפוי טובה. עכשיו, הרב שלוש היה אחד מהנכבדים של ירושלים. זאת אומרת, הוא הגיע, והרב שלוש פשוט לקח את הסלון, נתן את כל הסלון לבבא סאלי, ואסר עליהם להיכנס. אסר עליהם להיכנס, והיא בתור ילדה קטנה, תמהה, מה אבא שלי מכבד את הרב הזה? הוא בכלל נראה יותר צעיר ממנו. ויותר זה, על מה ולמה, אבל כך, במשך חודשים שלמים, הוא פשוט סגר חלק מהבית, ואסר אל בני הבית להיכנס. ונתן לו לשעות בבית. נתן לו לשבת ולעבוד את השם. מה, למדנו על מקור כוחו של הבבא סאלי, כוח הקדושה והתורה, אבל בסופו של דבר, אולי בדומה למה שדיברנו כאן על הרב כדורי, רק בערוב ימיהם, בשנים המתקדמות יותר, אחרי שכבר הוא היה כאן בארץ ולמד תורה, והיה גר בירושלים, וחזר לנתיבות, בעצם הוא נודע לרבים כמקובל גדול, כאדם קדוש, שגם פועל ישועות. כן, אני אגיד לך, הסבא, עליו השלום, משפחת אבו חצירה, הם לא נהגו בדרך של הקמיעים, כמו משפחת כדורי. זה שתי הנהגות שונות בתורת הסוד ותורת הקבלה. אמנם, הוא כן היה משתמש בשמות מסוימים, כמו שמפורסם עם הברכות על המים והברכות על הארץ, כשהיו רואים ישועות. את הכתיבה הוא היה שולח לתלמיד שלו, מבית שען, הוא לא מכיר אותו, ידוע. הסיבה שהם, שמע, כשמגיע הזמן לצדיק להתפרסם בעולם, זה כבר עושה את זה. זה כבר קורה. זה כבר קורה. מה שנשאר לנו בעצם... אבל אני רוצה לתקן אותך. בבא סאלי היה מפורסם.
רק, ואפילו, אני מצטער שאני אומר לך, לא מדבר איתך על שנות ה-70, הוא עלה לארץ בפעם האחרונה בשנות ה-60 ו... 50 ומשהו, כן. 67-68, ושם הוא נשאר. בקה זה היה בשנות ה-50. כן. ושם הוא זה. אז הוא היה, עדיין, אנשים נהרו אליו מכל הארץ, ובפרט שהוא נצר למשפחה שהולכת 400 שנה אחורה, של בן אחר בן אחר בן של, של תלמידי חכמים. רק נזכיר בהקשר הזה, דיברת כאן על רבנים ועל אדמו"רים ועל הרב אליהו כמובן, מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה. אנחנו יודעים שהיום אנחנו מנסים הרבה לאחוז באותם גדולי עולם, הם השאירו גם ספרים חשובים, אבל גם השאירו פריטים. אחד מהם זה היה גם גלימה וגם שעון, סיפור מפורסם מאוד. סיפור מפורסם עם הרב, כן. יש לכם את ההקלטה של זה? אנחנו רואים אותה אולי ברקע. אה, הבנתי. אה, זה של הרב שמואל שמספר את, את הסיפור עם הגלימה, כן. כן. ידוע מפורסם שהרב, ש... אני צריך לספר את הסיפור? למה לא? אה. טוב, זה שתי סיפורים. יש סיפור אחד עם בבא סאלי בעצמו, שהוא בעצמו נתן לו שעון ונתן לו גלימה, בתור אהבה והכרה ולהראות דבר של חיבה, כמו שאתה הזכרתם, יש בחפצים עצמם יש קדושה, ואתה מעניק אותם, חפץ שישתמש בו צדיק, אתה מעניק ונותן הלאה. ברב, עליו השלום, יש סרטון שהוא בעצמו מספר את הסיפור, שהוא קיבל שעון מבבא סאלי, עכשיו השעון זה לא כמו השעונים שאנחנו עונדים על היד, אלא זה שעון כיס. השעון כיס, הרב תמיד היה אומר, זה שעון שאתה מוזיז אותו, ועל ידי זה, על ידי התזוזה, הוא עובד. הוא אומר, אני כבר לא הוזזתי אותו הרבה זמן. ובבא סאלי אמר לי, כן, כשהשעון יגיע לשעה 12, זה הזמן שמשיח צפת. של משיח והגאולה. ואז הרב, אז יש הקלטות שלו, שהוא אומר, ואז... טוב, אז מה השעה עכשיו בשעון, הרב? חמש דקות, אמרו חמש דקות כתוב, חמש דקות, ואני לא מוזיז. ואחרי זה שאלו גם את הרבנית ציוויה, שתיבדל לחיים טובים. וגם, עכשיו זה הכל נעול. אז אנחנו מאוד קרובים. אנחנו קרובים, אין ספק. קרובים לגאולה. תודה רבה. תודה רב אברהם בליקשטיין שהיית איתנו, וסיפרת לנו על הסבא הקדוש, הבבא סאלי. תודה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה של פרסומות, מיד שווים עם דיווחים מהעולם, אמרנו מה שקורה שם. מגזין העולם היהודי בערוץ 20, אנחנו רוצים עכשיו לעבור באמצעות הזום להמבורג. אנחנו אומרים שלום לרב שלמה ביסטריצקי, רבה של המבורג. שלום לך. שלום וברכה, ערב טוב. שלום כבוד הרב, אנחנו רוצים לדבר איתך ולברך אתכם קודם כל על ההחלטה של הממשלה לחדש את בית הכנסת הגדול בהמבורג. בית הכנסת שחולל בליל הבדולח, והנה עכשיו בעזרת השם יכוננו אותו מחדש, יקימו אותו מחדש וישפצו אותו. כן, תודה רבה. באמת מדובר במשהו גדול מאוד, היסטורי מאוד. אני חושב שכזה דבר גם בגרמניה עדיין לא היה. מדובר בבניין ענק, מאוד משמעותי. בעצם זה היה בית הכנסת הראשון שנבנה ב-1906 ברחובה של עיר. עד בית הכנסת הזה היו בונים את בתי הכנסת מאחורי הרחוב, היו בתי כנסת מפוארים וגדולים שעמדו תמיד מאחורה. זה היה בית הכנסת הראשון שנבנה ממש במקום מרכזי, שממש פיאר את אזור היהודי של המבורג לפני המלחמה. ועכשיו בית הכנסת הזה הולך להיות משוקם. בואו ספר לנו קצת על בית הכנסת עצמו, כמה אנשים הוא הכיל וקצת על ההיסטוריה שלו. אז א' כל, מדובר בבנייה מחדש. המקום שבו עמד בית הכנסת הוא מקום שגם לאחר ליל הבדולח שהחריבו והרסו את בית הכנסת, עדיין נשארו שריות, נשאר חלק גדול מהמבנה עומד על תילו. בשנה אחר כך, ב-1939, עיריית המבורג כתבה לקהילה היהודית, אנחנו מבקשים שתפנו את ההריסות שלכם מהמקום, והקהילה הוא צריכה לפנות את שריות בית הכנסת, ומאז המקום עומד ריק. בזמן המלחמה נבנה שם בניין מאוד גדול, שהוא כבונקר, שימש כבונקר, שהוא עדיין עומד עד היום, אבל רוב השטח, שטח ריק, שלפני כמה שנים עשו בו סימונים כמין אנדרטה לזיכרון השואה. בבית הכנסת, שהיה
כמו שכבר הזכרת, בית הכנסת המרכזי, היו 1,200 מקומות ישיבה, זה היה בית הכנסת גדול, והוא גם לא היה היחיד, סביבו היו יותר מ-20 בתי כנסת נוספים. מה שקורה שאחרי המלחמה, הממשלה בנתה בית כנסת שבו אנחנו משתמשים בו היום, הוא מרחק של 15-20 דקות הליכה מהנקודה הזאת, בעצם בו מתקיים היום מרכז החיים היהודיים בהמבורג, יש לנו בית הכנסת שפעיל מקווה ופעילות לילדים ונוער ולמבוגרים, יש לנו גם בסמיכות למקום שבו בית הכנסת עמד, בניין היסטורי מפורסם שנקרא בניין התלמוד תורה, שבו יש לנו בית ספר עם כמעט 200 תלמידים, גן ילדים עם 60 תלמידים, יש לנו ברוך השם חיים שמתבססים, ואנחנו מוסיפים יותר ויותר יהדות ומסורת. צריך רק להזכיר שהבית כנסת הזה מוקם מחדש בעקבות מקרה טרגי מצער, ב-2019 הראה פיגוע אצלכם בהמבורג, בעקבותיו אתם ביקשתם את השיפוץ של בית הכנסת הזה. אז אני שנייה אתקן אותך, היה איזשהו פיגוע שקרה לפני בית הכנסת, בחזית של בית הכנסת של המבורג, בסוכות השנה האחרונה, בחור שהגיע לאירוע של סטודנטים, הותקף ממש ליד שער בית הכנסת, אבל בעצם תחילת בניית בית הכנסת, שמפורסם בשם בורנפלץ סינגוגה, בעצם התחיל שנה קודם, לאחר הפיגוע שהיה בבית הכנסת בהלה. הלה בגרמניה, למי שזוכר, ביום כיפור הגיע נאצי עם הרבה מאוד חומר נפץ, ובניסי ניסים לא הצליח להיכנס לבית הכנסת, אלא הרג שני אנשים ברחוב. הפיגוע הזה בעצם גרם, כמו בכל רחבי העולם, אבל גרם בגרמניה זעזוע שאני לא זוכר כמותו עד היום. פוליטיקאים, אני מדבר על ראש העיר של המבורג, שהמבורג היא מדינה, ראש העיר הוא כמו ראש ממשלה, עוד ביום כיפור, באותו יום, הגיע לבית הכנסת, פוליטיקאים רבים באותם ימים באו ואמרו, אף אחד מאיתנו לא חלם שזה יהיה, מה אנחנו יכולים לעשות למענכם, מה אנחנו יכולים לעשות נגד האנטישמיות. וכך כאמור, הבית כנסת הזה באמת נבנה. אני רוצה, ברשותך, הרב ביסטריצקי, לצרף לשיחה שלנו את זאב שינקולבסקי, שהוא ניצול שואה, היה התגורר ליד בית הכנסת הזה, בית הכנסת בהמבורג, אתה מן הסתם אולי גם מכיר אותו. שלום לך, זאב שינקולבסקי. ערב טוב. שלום וברכה. צריך לומר שצריך לברך גם אותך, שהמקום שבו אתה גרת, התגוררת, התפללת, המקום הזה הולך ומוקם עכשיו מחדש, וזה בהחלט מאורע מאוד מרגש בעולם היהודי. המברך יתברך. איך אתה חש בימים האלה, בהחלטה החשובה הזו, לחזור ולכונן את הבית הכנסת של המבורג? אני שמח שמקימים שוב אחת מחובות, שיהודים התפללו שם. מה, איזה זיכרונות יש לך, זאב, מהבית כנסת? אני זוכר בתור ילד, בית כנסת גדול, עם כיפה גדולה, הרבה מתפללים, עזרת נשים גבוהה ומורחבת, וגם מקום למקהלה, והיה גם בית מדרש ליד זה, למתן שיעורים, גם מקווה טהרה, ואולמות של ישיבות, ישיבות של רבנים או של אנשי הקהילה. מה זה אומר בעצם שמקימים מחדש בית כנסת כל כך גדול, במקום כזה שהוא מקום ש... צריך לומר, נחרב בצילו של ליל הבדולח ובצילה של השואה. זה היה מקום לתפארת, לתפארת של קהילה יהודית שהייתה פעם, שהייתה מונה פעם 20,000 איש, והיום זה פשוט כיכר ריקה, אמנם על שם רב העיר, רב קרלבך, אבל כשמקימים מחדש בית הכנסת, הלוי יש היום יהודים, אלפי יהודים בעיר, רובם משטח שהיה פעם ברית המועצות, יהיה מקום להתפלל. כן, אנחנו יודעים שהזיכרון הוא דבר חשוב, ואנחנו שומעים בקולך גם את ההתרגשות הגדולה הזו, להחזיר את אותם
יהודים רבים, רבים מאוד שנרצחו, אי אפשר, אבל, כן, אבל אולי קצת לקומם מחדש את לפחות את מה שמזכיר ומנציח את אותם יהודים. אנחנו רוצים להודות לך, זאב שיקולבסקי, על הדברים בשביל. האלה, ולאחל לך עוד המשך של הרבה שנים של בריאות טובה, ואולי רק לשאול אותך על היוזמה עכשיו לחסן את ניצולי השואה בארץ ובעולם, אולי תספר לנו איך אתה מרגיש על בהקשר של ההחלטה, אולי אפשר לומר, החשובה הזו. למה אתה מתכוון? אנחנו יודעים שיש החלטה לעשות חיסונים לניצולי שואה עכשיו, בכל העולם. חשוב ביותר, חשוב ביותר, מציל חיים. אני מקווה שכל אלה שמשרד הבריאות או הממשלה רוצה לחסן אותם, יעשו זאת במהרה. כן, אנחנו יודעים שאין הרבה ניצולי שואה עדיין בכל העולם, ואנחנו כל כך צריכים לשמור עליהם איתנו, ולשמור אותם בריאים, הכי חשוב. כן. תודה רבה, באמת, לדברים האלה. זאב שינקולבסקי, תודה רבה, והרבה בריאות טובה. תודה רבה. עד כאן בנושא הזה של בית הכנסת היהודי בהמבורג, שכאמור הולך ויבנה בתקופה הקרובה. ואנחנו רוצים לחתום את התוכנית שלנו עם שלדון אדלסון, זיכרונו לברכה, אל ההון היהודי שהסתלק, הלך לעולמו בשבוע האחרון, הותיר חותם גדול בעולם היהודי. אנחנו רוצים לדבר קצת לזכרו עם עזרי טובי. שלום לך, עזרי. שלום וברכה, מה נשמע? בסדר גמור, אנחנו שמענו שיש לך סיפור מעניין שקשור בשלדון אדלסון לב היהודי החם של האדם הזה שחי בתוכנו ותרם רבות למען העולם היהודי וארץ ישראל. כן, בהחלט. שלדון וגם שתיבדל לחיים טובים, מיריה משתו, אז לרוב הם לא מתעסקים עם ארגונים קטנים כמו הארגון שלי. אני לפני 5 שנים ישבתי פה בחדר הזה והחלטתי שאני רוצה להתחיל לעשות הסברה לטובת מדינת ישראל, אבל לא ידעתי איך, לא היה לי שום שקל על הכיס וגם לא שום ניסיון, אבל חוץ ממוטיבציה, זה הדבר היחיד שהיה לי, ובאמת התחלתי להפיק סרטונים באנגלית, ואחרי הסרטון הראשון שהפקתי, שנקרא Imagine, שהפקתי אותו פה בסלון של הבית, עם הרקע של הספרייה, והוא פשוט היה מאוד מאוד מוצלח וחזק, החלטתי שאני רוצה להמשיך ולספר את הסיפור בעיקר של יהודה בשומרון. ובאנגלית, ובאותה תקופה פשוט מדובר היה על מדבר ריק ושומם, אף אחד לא עשה את זה, ואני הייתי די המקור היחיד של הידע לאנשים דוברי האנגלית בחול. אז הסרטון השני שהפקתי, ששוב, מה זה הפקתי? עם הדבר הזה, אני פשוט לקחתי את הפלאפון וצילמתי, לא יותר מזה, לא ידעתי יותר מזה, כן? זה, שמעתי יהודי אמריקאי שמספר לקהל, ששומע אותו שהוא היה ביהודה ושומרון, ושהוא ראה מתנחלים נוסעים עם רכבי פאר, ולידם הפלסטינים על חמור ועגלה, מנסים להגיע לפרדסים שלהם, אם בכלל נותנים להם את הרשות הזאת, ואני התקוממתי, פשוט התקוממתי, ולקחתי את הפלאפון, וביקשתי מהשכנה שתסיע אותי בכפר ליד, וצילמתי, ישבתי באוטו שלי מאחורה, וככה צילמתי פשוט את המכוניות, הלבשתי על זה מוזיקה טובה, ופרסמתי. שוב, היה לי אז פייסבוק עם, נראה לי, 15 עוקבים. זה היה גם ההתחלה שלי ברשתות החברתיות, וזהו, שלחתי את זה על פני המים, ואחרי כמה ימים אני מקבל טלפון, מישהי אומרת לי, תיכנס לחשבון בנק ותחזור אליי. ומה קרה? שדדו אותי, מה? אני נכנס לחשבון בנק ואני רואה 20,000 שקל. איך ידעת לחשבון בנק? כי אז, בסרטון הזה, גם קראתי לציבור ואמרתי להם, בואו תתמכו, אני רוצה לעשות, אבל אני צריך את העזרה שלכם, את התמיכה שלכם. ואני מסתכל, אני רואה 20,000 שקל, אני חוזר אליה, והיא אומרת לי שאישה בשם מיריאם אדלסון התקשרה אליה, והיא הנאמנה של משפחת אדלסון פה בארץ, ושלחה לה סרטון, ואמרה לה, תמצאי את הבן אדם הזה ותעבירי לו 20,000 שקלים. אמרתי, מיריאם, מה בדיוק? איזה? אדלסון? לא היה לי מושג בכלל בימים מדובר, שאלתי אותה, אבל איך היא הגיעה לסרטון? אז היא אמרה לי שמישהו בשם ארנון מילצ'ין, שגם אז לא הכרתי אותו, הוא קיבל את הסרטון, והוא העביר לה. בוא נצפה בקטע קצר מהסרטון שלך, עזרי טובי, שנראה מה התרומה הגדולה שאתה רצית להביא,
איך משפחת אדלסון עזרה לך. Imagine Israelis in their fast cars blackberrying away, booming down these super highways, while Palestinians on their donkey carts make their way on dirt tracks, if they can get there, to their orchards. So, Mr. Cohen, you're exploiting the fact that you're Jewish and that you were here in order to justify your disgusting lies. But you have no integrity. We are here in Khawara, a standard Palestinian village right under mine. And behind us, a dirt road used both by Jews and Arabs alike. Let's take a ride and look at some donkey carts. White and green license plate, Palestinian donkey cart, orange, Israeli one. This is a regular day, regular hour. No manipulation. Come. Okay, so we are in Khawara. הסרטון שלך, עזרי טובי, שאתה ממשיך לעשות טוב ולהביא את האוויר של והאווירה של ההתיישבות לעם ישראל, ומשפחת אדלסון עזרה לך בכך. ואנחנו רצינו את הסיפור הזה כדוגמה קצת ללב יהודי חם, שלא מחפש פרסום ולא מחפש יותר מדי להביא לידי ביטוי את עצמו, אלא רק לעזור ליהודים כדי לעשות טוב. ותודה רבה לך שהבאת לנו את הסיפור הזה. תודה רבה, עזרי טובי. ואנחנו עם הדברים האלה חותמים את מגזין העולם היהודי לשבוע. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, תודה רבה לנכדיו, לנכד של הרב יצחק כדורי, לנכד של הבבא סאלי שהיו איתנו כאן באולפן, תודה רבה לרב של המבורג ולניצול השואה זאב שינקולבסקי. תודה רבה לכם הצופים שהייתם איתנו, ואנחנו מאחלים לכם המשך צפייה מהנה בערוץ 20.